שלום. אני השכנה ממול, אמא בבית. אמא בבית שלו. אבא? דודה? לא. דוד? לא. אח גדול? לא. היי, גברת, אני גר כאן לבד. לבד לבד? אהה, העוס פלניקה. אה, אוקיי. היי. היי. ואיך אתה אוכל? מהפה. לא, פשוט אף פעם לא היה לי, אף פעם לא היה לי שכן, כאילו שכן, זאת אומרת כמוך, אתה מבין למה מתכוונת? זאת אומרת, אתה מבין למה מתכוונת, זאת אומרת, זאת אומרת, פשוט, טוב, אז ביי. זה היה מעריך. מעניין, מה המוגבלות שלה? זה שיש לכם שכן עם מוגבלות, לא אומר שאתם צריכים להתנהג מוזר. התנהגו רגיל.